let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out? לא היה לו הרבה כסף, איי-אוי, מסתובב ברחובות, איי-אוי, חשב לרעיון לעסק, איי-אוי, אז פתח חנות חיות. Who let the dogs out? מי מאכיל את הכלבים? בנארי. Who let the dogs out? Who let the dogs out? העסק התחיל להתגלגל, איי-אוי, חיפש לו בחורה, איי-אוי, פתאום פגש את נועה, איי-אוי, יש לנו פה חתונה, איי-אוי, מי מאכיל את בנארי? נועה, לקח אותה למסעדה, נועה, יעשה לה משפחה. נועה, קניון למנויים בלבד. נועה. בנארי ונועה גרים ביפו, אז יאללה חתונה. בנארי ונועה מתחתנים ביפו, אמא מאוד שמחה אז תפתחו גם כלבייה. מי המציא את הכלבים? בנארי, איך מכיל את החתולים? בנארי, רצועות ותכשירים. בנארי, עוד 250 שקלים. בנארי. שיפ, מק, שיפ, מק, שיפ, מק,